אתה השכן החדש, לא תזמין לקפה? איזה קפה? אני צריך עוד לנקות ולפרוק וארגזים, להתקשר לחברת חשמל, להעביר את כל החשבונות על שמי. לא חרמה לשיחה, שלח וואטסאפ. אם עברתם דירה וצריך לעדכן פרטים בחברת החשמל, אפשר לשלוח וואטסאפ. בונה, הסתדרתי. אולי גם תעזרו לי עם הארגזים? זה שביר? איתכם גם בוואטסאפ, חברת החשמל.